היי, אם אתם רוצים דלת כזאת שלוחצים עליה והיא נפתחת ואז לוחצים עליה והיא נסגרת, זה מה שצריך לעשות. קודם כל בואו נתחיל לבנות אותה. פה הכנתי דלת מריבוע, פשוט לוקחים תיבה ומותחים אותה עד שהיא נראית פחות יותר כמו דלת. וזה הזמן לשים לה איזושהי טקסטורה. אז אני ארוך אותה ואני אוסיף לה טקסטורה. במקרה הזה אני אקח פשוט דלת שהורדתי תמונה שלה מהאינטרנט. אני הולך לטקסטורות שלי, front door, זה הדבר הזה, ועכשיו זה כבר נראה כמו דלת. הדבר הבא שאני אעשה, זה שאני אשכפל את הדלת הזאת, ועוד מעט תבינו למה. אני אלחץ על שיפט ארוך, ואני אגרור את הדלת הזאת עד לצד של הצירים. בעצם הדבר הזה, החלק הזה, יהיה הציר של הדלת, עליה היא תסתובב. כשאני מסובב דלת, מסובב כל חפץ ביוריקה, אז הוא מסתובב סביב הציר של עצמו, ואני לא רוצה את זה, אני רוצה שתסתובב מהצד. הדבר הזה, החלק הזה, הוא יהיה הציר, ובו אני אשים את התכנות שלי אל ההסתובבות. עכשיו בואו נלך לתכנת. אני אלך לגוגל ואני אדפיס יוריקה וורד. אני אלך לאתר משתמשי החינוך. ואני אלחץ עליו, וכאן יש משהו חדש, יוריקה בלוקס. אני אלחץ על יוריקה בלוקס, ואני אגיע לאתר הזה. באתר הזה אפשר לתכנת באמצעות בלוקים, ואני פשוט מצרף אותם זה לזה. אז מה אני צריך בשביל דלת? אני לוחץ עליה, היא נפתחת ולוחץ עליה נסגרת. יש לי כאן מגירות, ובמגירות האלה אני אתחיל לאסוף את מה שאני צריך. המגירה הזאת זה מגירה של משתנים. אני צריך לקחת משתנה. מה שמגדיר את כל המשתנים זה גלובל. אני אקח את declare integer, שזה אומר פשוט לקחת איזשהו משתנה ולהכריז עליו בתור משתנה מספרי ולהכריז עליו בתור משתנה. אני אתן לו שם שנקרא open, כדי שאני יודע אם הדלת פתוחה או סגורה. נמשיך. מהמגירה של ה-variables אני אקח גם set integer. זה החבר הזה, איפה הוא? הנה אתה, set. ואני אקח גם אינטג'ר, אפשר לבדוק מהו, שזה הפאזל, חלק הפאזל הזה. את אינטג'ר אני אשכפל, זאת אומרת אני אעשה, אני אעמוד עליו, הוא נהיה צהוב, אני אעשה copy, paste. יש לי שניים כאלה. אני לא צריך שהם יהיו מחוברים. הבא, במגירה הזאת, events, אני אקח object is touched. כדי שאם אני אקליק על הדלת, אז היא תעשה פעולות. המגירה הבאה שלי זה מגירת motion, תנועה. אני אקח את רוטציה, rotate, סביב ציר ה-Z, זאת אומרת הציר שעומד. גם אותו אני אשכפל ב-copy, ב-paste, Ctrl-C, Ctrl-V. הדבר הבא שאני צריך, זה מתוך logic, כאן אני אקח את מה יקרה אם, ואז תעשה את הדבר הזה, ואני אתקן אותו, אני אוסיף לו else, אני אגרור את ה-else כאן מתחת ל-if, ותראו מה זה יעשה כאן לחפץ הזה, הופ, ומוסיף לי כאן else, זאת אומרת, הבדיקה תהיה האם, או משהו אחר, ואני יכול לסגור את זה כאן עם הגלגלון. עכשיו, אני אלך לדבר הבא, ואני אקח, מלוג'יק אני אקח גם את מה שבודק, האם פנאי מתקיים, האם פנאי שווה לתנאי. וממס אני פשוט אקח זה חלקיק פאזל של מספר, ואותו אני אשכפל 6 פעמים. אז קופי ופייסט, פייסט, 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 פייסט. נראה שיש לי 6, יש לי 6 ואני אשים אותם יותר קרוב אליי שיהיה לי נוח לעבוד, אבל זה לא משנה כל כך, אפשר לרדת ולתח. כל הקנבס הזה, כל העבד שאני עובד עליו, אני יכול בלחיצת עכבר לגרור אותו בצורה כזאת, וזאת תהיה העבודה הכי נוחה. אוקיי, אז מה יש לי כאן? כאשר אני לוחץ על הדלת, אני רוצה שהיא תעשה בדיקה. מה תהיה הבדיקה? הבדיקה תהיה האם היא פתוחה או סגורה. בואו נסתכל רגע. הרי אני רוצה לראות, אם הדלת נפתחת. אז היא צריכה לזכור שהיא פתוחה, כדי שפעם הבאה שאני אלחץ עליה, היא תזכור להיסגר.
שהיא סגורה, היא צריכה לדעת שהיא סגורה. אז הדלת עושה את הבדיקה. אם אותו המשתנה שלי, שנקרא open, שאת זה אני אעתיק גם כן, ואני אשנה את זה לכאן ל-open, ואני אשנה את זה ל-open, ואני אשנה את זה ל-open על ידי copy-paste, או שתכתבו open, זה לא משנה. בודק, האם המשתנה הזה שקוראים לו open, האם הוא שווה 0? בואו נגדיר אותו. האם הוא 0? בואו נבדוק את זה. האם הוא 0? אם כן, הדלת צריכה להיפתח. איך להיפתח? להסתובב על ציר Z שלה. 90 מעלות לפחות, אני אוהב לתת פה 110 מעלות. אז עכשיו הוא הולך בעצם לדלת, כשאני לוחץ עליה הוא אומר, האם המשתנה הוא 0? אם המשתנה הוא 0, תיפתחי. עכשיו, מה יקרה אם לא? אם המשתנה הוא 1? אם המשתנה הוא לא 0, הוא 1, אני צריך לעשות משהו אחר. אני אקח את הדלת ואני אצובב אותה לצד השני. מינוס 110. עכשיו נשאר לי לעשות עוד פעולה חשובה מאוד. כאשר הדלת נפתחת, היא צריכה לשנות את המשתנה ל-1. איך נעשה את זה? אני מכניס כאן את המשתנה שלי, והדבר הזה משנה את המשתנה מ-0 ל-1. אני אומר לו, תשנה את זה ל-1. כאשר היא פתוחה, אני לוחץ עליה, היא תיסגר, והמשתנה שלה ישתנה חזרה ל-0. אז אני צריך להגיד לו את זה, תשנה את המשתנה הזה חזרה ל-0. והנה כל הפעולות, כאשר לוחצים על הדלת, היא בודקת אם המשתנה הוא 0, היא נפתחת 110 מעלות ומשנה את המשתנה ל-1. אם המשתנה הוא לא 0, כלומר 1, כי זה כל מה שיש לו להיות, אז היא תיסגר, היא תעשה מינוס 110 ותשנה את אותו המשתנה ל-0 חזרה. וככה זה מין כזה לופ שכל פעם שאני לוחץ על הדלת, היא נפתחת ונסגרת. עכשיו הפעולה שלי לעשות היא להעתיק, יש כאן בצד שמאל כפתור, מעתיק את הקוד, זה הקוד שלי בעצם, מה שקורה כאן, הקוד הזה. מעתיק אותו, הנה כל הקוד, מעתיק אותו אל לוח הגזירים שלי, וכשאני עומד כאן אני אוכל להשתמש בו. עכשיו אני אלך אל הדלת שיצרתי, ואני אלך אל הציר הזה בצד, אל החלק הזה בלבד. חלק הזה, חלק הזה שהוא יהיה הציר שלי, אני אצמיד אותו חזרה לדלת. ואני אלך ללשונית content, ניצור סקריפט חדש, new script. אני אפתח אותו בלחיצה כפולה. ואני אעיר את כל השורות באמצעות control A, ואני אדביק את הקוד שיצרתי באמצעות קונטרול V, ואני עושה סייב. שימו לב שהריבוע הזה חייב להיות ירוק בסוף הפעולה. זהו, סיימתי. מה שנשאר לי עכשיו לעשות זה לחבר את שני החלקים, כי אחרת רק הציר יסתובב. אז אני אלחץ על הדלת, ואז על שיפט ארוך, ואני אלחץ גם על הציר, ואני אעשה להם לינק. חשוב מאוד ללחוץ על הציר אחרון, אך ורק אחרון. סיימתי, כמעט. הדלת עכשיו תפתח, תיסגר.